מה נשמע חברים? כאן ליאל בסרטון חדש, ואם אתם מרגישים שאתם עובדים הרבה ושאתם צריכים חופש ומנוחה, זה המקום המתאים בשבילכם, אחוזת רפאל. אז בואו אני אראה לכם מה יש במקום הזה. בואו אחריי. מתחם טרמפולינה שמתאימה לילדים שיבואו לקפוץ. בואו, זה לא הכל. בריכה לקטנים וישיבה עם ההורים, וזה לא הבריכה היחידה פה. צמחייה בשפע. ובואו, נראה לכם שזה הכל. שולחן פינג פונג עם מתקות, תבקשו ואתם תקבלו. כן, אתם תבקשו את זה ותקבלו את זה. וזה לא עולה, זה מה שאתם משלמים, אתם מקבלים כל מה שאתם רוצים. כמו שאתם רואים, זה היה בחוץ ויש עוד הרבה. עכשיו אנחנו נכנסים לבפנים. זה מקום. בואו. זה הכניסה. הקיר צבע מדהים ויפה ביופיו. סלון שארבעה יכולים לשבת. טלוויזיה וסלון ענקי וגדול, כמו שאתם רואים. כן, אז בואו נראה לכם עכשיו את ההפתעה הגדולה. בואו. הנה מטבח. בואו תראו. חדר עם מיטה זוגית, שירותים באותו החדר, סגרו את השירותים, כריות מתי שאתם צריכים, ושמיכות מתי שאתם צריכים, טלוויזיה והכל. ויש לכם מגירות לאחסון דברים. בואו. עוד שירותים ועוד חדר שינה מטורף. בואו תראו. חדר שינה מטורף עם טלוויזיה ענקית. ממליץ לכם לבוא, וזה לא הכל. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לשלב המטורף. עוד חדר שינה, ראיתם? 3 חדרי שינה, מיטה, טלוויזיה, ארון, וכמובן איך לא, שירותים ממש מעניינים. עכשיו הגענו לקונספט הכי יפה לפי דעתי, שהוא בואו אחריו. נכון, אף פעם אין לכם כוח להיות בשמש וכל זה? בשביל זה יש את אחוזת רפאל. בואו תראו. בריכה בתוך הבית. וואו, ליאל לא רואים פה. ליאל לא רואים פה. רואים? לא. מה עשית? כתזית? אז כמו שאתם רואים, הבריכה בתוך, יש גג שמסתיר, אין שמש, בריכה ממש יפה. ספסל להורים, עוד 2 מיטות שם לשיזור. וכמו שאתם רואים, ממש זה חדר כמו שאתם רוצים, ספה, אפילו מיטה, עוד שירותים. ואנחנו נראה לכם חדר אחרון, ואם אתם רוצים עוד חלק, תשימו סאב ולייק ותראו את הסרטון, ככה נדע. הנה מיטה, השידה, טלוויזיה, כמו שאמרתי, שירותים, כן, ספה ופה. ואם אתם רוצים לראות עוד דברים, תעקבו אחרי אחוזת רפאל, ולמי שיש להגיד לכם משהו. אחוזת רפאל זה הבית שלי.